טוב, רוצים להכיר לכם עכשיו בן אדם, זה אבי רוזנבלום, אהלן. זה האבי רוזנבלום, תכירו את אבי רוזנבלום. הוא גם כותב את השאלות בשעשועון, שתכף נשחק ביחד. הוא עובד בכל מיני עבודות, בין היתר הוא עובד גם ביד שרה, והוא בא לספר לנו על הטיליון החדש הזה שיד שרה מחלקת עכשיו לכל מי שרוצה, לכל הקשישים במדינת ישראל. בוא נגביל רגע לכל מי שרוצה. יש מבצע, מיזם חירום של משרד הרווחה, בשיתוף משרד הרווחה ויד שרה, כדי להגיע לכל הקשישים הגלמודים שנמצאים לבד בבית ואין מי שישמור עליהם. כל בן אדם מעל גיל 75, לפעמים מעל גיל 70, באישור מיוחד של עובדת סוציאלית, יכול לקבל כזה דבר ובעצם להציל חיים. איך זה עובד? מה זה עושה? אז לפני שנגיד איך זה עובד, אני רוצה להגיד, להסביר ולהבהיר את הבעיה. יש רק בשבוע האחרון, ארבעה קשישים, אנחנו יודעים על זה, שנמצאו במצב ריקבון מתקדם, מזעזע, שאף אחד לא ידע להם, מעל 100 מהתחילת הקורונה. עכשיו, חשוב להגיד שלא מדובר רק בעריריים, זאת אומרת, אנשים לא יכולים להגיע לבקר את הקשישים. נכון. ולכן, העריריים כרגע, בגלל המצב והסגר, זה גם מי שאין לו ילד בקרבת מקום שיכול לטפל בו, זה לא רק ערירי. זאת אומרת, בן אדם נופל, הוא לא יכול לקום, והוא לא יכול להגיע לטלפון, ואז הוא מת. נכון. ולפעמים לא מפציעה קשה. לפעמים בן אדם, אני יכול לספר סיפור אישי על דודה של אשתי, לפני שבועיים נפלה בבית, זחלה, לא הצליחה בכלל לקום, שברה את האגן, במשך 3 שעות זחלה עד שהגיעה למרפסת, צעקה עד ששמעו את השכנים, במזל מצאו אותה, אם היה לה את חיישן נפילה, במקום זה משדר למוקד של יד שרה ויוצרים קשר. אז זה חיישן נפילה, כלומר כשהאדם נופל, זה משדר מיד למוקד. יש, את החיישן הזה הוא מאוד חכם, זה פיתוח אגב של מדענים צרפתים בטור דה פרנס, יש מאות קילומטרים שהרוכבים רוכבים, וכדי להבדיל בין נפילה אמיתית לבין סתם טרטור של אופניים, ייצרו חיישן סנסור מאוד מאוד רגיש שמזהה מה ההבדל בין תזוזה, קפיצה, זה, או נפילה. וכרגע זה כמובן לא מחובר למוקד, אבל, אבל ברגע שהרוכב אופניים בטור דה פרנס נפל, זה יצר קשר ובאו אליו כוחות ההצלה. אותו דבר יד שרה לקחה את הדבר הזה ופיתחה מזה את... איך משיגים? איך משיגים? אוקיי, אז, מי משיג? אז יש לנו מוקד של יד שרה, שזה כוכבית 6447, שלוחה 4. 6447, 6447. עכשיו, כל מי שיתקשר ויכול לעשות מנוי באמת במחיר מסובסד, מחיר של 36 שקלים לחודש בלבד, בלי שום עלות מעבר, זה לכל מי שרוצה, אני ממליץ, להורים, לשכנים, לחברים. אבל המבצע הנוכחי של משרד הרווחה, שהם מממנים גם את הסכום הזה, אין שום עלות לקשישים עריריים וגלמודים. כל מי שיתקשר אלינו עכשיו, אם אתם מכירים שכן, חבר, מכר רחוק, קרוב משפחה שגר במיוחד בסגר, לבד, שאין איתו אף אחד שיטפל בו, הדבר הזה הוא באמת הצלת חיים. רק בשבוע האחרון, 10 קשישים נפלו וחיים ניצלו בזכות המוקד של יד שרה. וואו. עכשיו, כשאני אומר חיים ניצלו, אני מניח שחיים ניצלו, ואף אחד לא היה דופק בדלת. בדיוק. כי יש, אני רוצה, כן? כוכבית 6447, כוכבית 6447, שלוחה 4. זה העניין של השלוחה. טוב, אנחנו חייבים לצאת לחדשות. אבל תכף החידון שלך. נשאר איתנו לחידון שלך, כי החידון, אתה כותב את השאלות. ישרף פעלים. חכו שנייה, ו... 9 עכשיו, דנה. עכשיו. נגן לך אחד? האמת שאני רוצה כזה. כל אדם צריך כזה, באמת, כל אזרח צריך כזה בעולם. בבקשה, דנה, הנה המהדורה של 9. עכשיו המבזק שלנו.